בראשית הייתה הקבוצה, ואחר כך הקיבוץ. וכגודל התופעה, כך גם פרסומה. ב-1909 נוסדת הקבוצה הראשונה דגניה על שפת הכנרת. עד 1918 נוספו אך מעט קיבוצים למפת הארץ. מוזיאון בקיבוץ יפעת שבעמק ישראל מספר את סיפורה של ההתחלה. 80 שנה של התמודדות עם מימוש החזון, עצורות במורגים הישנים, במחרשות, באוהל המשפחה, ברובשקה ובחובה הטמבל. האם יוכלו נכדיהם של המייסדים לחוות אי פעם את החוויה הראשונית, את תחושת העלייה לקרקע? חולצה כחולה ושרוך צבעוני משקפים את ההשתייכות הרעיונית לתנועות הנוער הציוניות שהביאו את החלוצים מאירופה לארץ ישראל. כובע הקסקט, הצריף הישן ומשאבת המים הקשקשנית מחזירים את הנערים והנערות כמו במכונת זמן אל קווי ההתחלה. אל ימים שבהם להט הביטוי הרעיוני, פגעי הטבע ושכנים עוינים היו כל עולמם של הקיבוצים. מאבק, זוהי המילה מאפיינת התחלות, ודומה שמאבק והתמודדות היא מילת המפתח של צורת התיישבות זו. באנו לכאן בשנת 1946, בזמן המנדט, לפני קום המדינה. היה זה רק מדבר. שמיים כחולים בלא ענן, חולות צהובים ונחלי אכזב, הנגב, משולש ענקי וצחיח. כל מפעל התיישבותי בו היה בבחינת אתגר שאין דומה לו. בן גוריון אמר לנו שזה חשוב מאוד, כי אם נלך להתיישב בצפון או במערב, כולם יעשו אותו דבר. באמצע שנות ה-30, בימי המאורעות, עלו קיבוצים על הקרקע והתיישבו הרחק ממרכזים עירוניים, חשופים להתקפות פורעים ערביים. את יישובי חומה ומגדל שהקמתם החלה בשעות הבוקר המוקדמות, ליוו מתנדבים רבים מן היישוב. בניית הגדר ומגדל השמירה נסתיימה לעת ערב, והמקום היה לעובדה מוגמרת. שנים מעטות לאחר מכן, היה אפשר כבר לחוג את חג השבועות בסיסמה וחדש ימינו כקדם. צריך להיות משוגע כדי להאמין שמשהו כזה יקום למעשה, וזה אכן קרה. בישראל כיום כ-270 קיבוצים, ובהם כ-125,000 חברים, כ-3% מכלל תושבי הארץ. מאפיינו של הקיבוץ, עבודת אדמה. הקיבוצים אחראים לכ-7% מן התוצרת החקלאית של ישראל. האבות ביקשו להקים חברה חדשה. הדחף היה ציוני חברתי. דור ההמשך עדיין התמודד עם המחסור שהיה מנת חלקם של האבות המייסדים. הדור השלישי התמודד כבר עם קשיים אחרים. 80 שנה של התמודדות מתמדת. הניגודים בין הדורות הולידו בין השאר ויכוחים קשים. חבר קיבוץ קיבל עם השנים תדמית של אדם נוקשה המסוגר בתוך חברתו. זה היה קשה בשביל הקיבוצניקים להתרגל אלינו. בהתחלה הם היו מין, אחדים היו בישנים מאוד. בראשיתו היה הקיבוץ משק חקלאי, ומייסדיו היו נאמנים להשקפה שלפיה הגשמת הציונות ועבודת האדמה חד הם. לחקלאות נוספו עת מפעלי תעשייה קטנים. בתחילה מפעלים לייצור ציוד חקלאי לצרכים עצמאיים, ולאט לאט התפתחו מפעלים גדולים שסיפקו את הציוד הזה לכל דורש. וככל שהשתכללו שיטות העבודה והטכנולוגיה, כך גדלה והכפילה עצמה תפוקת העבודה החקלאית, ועבודת הכפיים הפכה אט אט לנחלת העבר. זה
חקלאות זה דבר יפהפה. ואנשים אוהבים לעבוד בשדות ולהפוך את צבע הסביבה לירוק. ואנשים אוהבים לגעת באדמה ובחול ולראות דברים גדלים. אבל האמת היא שאי אפשר להתפרנס מחקלאות. תמורות גדולות עברו הקיבוצים. עיקר ההשקעות הופנה מעטה לתעשייה. בגבעת ברנר, שבה 1,600 חברים, פועלים שישה מפעלים המייצרים כ-85% מהכנסות המשק. למרות זאת, הרפת, הלול, מטעי האבוקדו וחדר האוכל המשותף לא חוסלו. כיום יש בקיבוצים כ-360 מפעלים, המעסיקים 15,000 עובדים, והייצוא לארצות תבל הוא רכיב חשוב בהכנסות. קיבלנו הזמנה מהונגריה למכונות השקיה, ל-100 מכונות כאלה. לשם כך היינו צריכים לייצר 8,000 מזלפים. אז בנינו מכונה שעושה את כל העבודה באופן אוטומטי. כלומר, היא מייצרת את המזלף מההתחלה ועד הסוף. כך יכולנו לתת למבוגרים מבינינו להשתתף בייצור. זהו הרעיון של הקיבוץ. כאשר יש עבודה לכלל האנשים בקיבוץ, אנו מתכננים אותה כך שכל אחד יכול ליטול בחלק. קיבוצים רבים התבססו, ורמת החיים עלתה. ואם אי פעם אפיין את הקיבוצניק לבוש צנוע ופשוט, הרי היום אין הדבר כך. הקיבוצניק הפך לצרכן של מוצרי צריכה. התעשייה הכניסה לחיינו שינויים רבים, גם בהקשר ליחסים שבין החברים לבין עצמם, בין הקיבוץ לסביבתו, גם בין הקיבוץ והעולם כולו. 360 המפעלים של הקיבוצים משוכללים, מודרניים וממוחשבים. הכנסתם היא כ-7% מהתל"ג. היקף ההשקעות בתעשייה הקיבוצית הוא למעלה ממיליארד דולר, ועל מפעלים רבים רובצים חובות כבדים. היום אינך חייב לעבוד בקיבוץ בחקלאות בלבד. בקיבוץ כיום יש אוסף גדול של מקצועות, וזה כולל בתי חרושת. בית החרושת שלנו קשור מאוד לחקלאות. לקיבוץ מגוון רחב יותר של מקצועות. תושייה ואתגר משולבים בחזון גאולת הקרקע. ואם כך, מדוע המשבר כה חריף? מדוע מספר העוזבים גדול כל כך? התרבות היהודית צומחת עוד מתקופת סיפורי התנ״ך. עד היום עוברת בתרבות זו כחוט השני העובדה שבני האדם לא קיימים בעולם לעצמם בלבד, אלא בהקשר לנוכחותם של בני אדם אחרים. בחוברת שפרסם המרכז הרעיוני שבגבעת חביבה, מצאנו כתוב: מה הם יתרונותיה של המסגרת הקיבוצית? שיתוף, שוויון, ערבות הדדית, ניהול עצמי, קנה מידה אנושי, כולם מכירים את כולם, שילוב עם הטבע, אוויר צח, נוי, בנייה לא צפופה ונאה, קצב חיים נינוח, ביטחון לשלום הילדים, לכל אחד מובטחת רמת חיים הולמת בדיור, שירותים חברתיים, מזון, חינוך, התייחסות דואגת לבעיות הזקנה ולתופעות הנלוות לה. אך כיצד מגיעים לידי ביטוי אישי בחברה המקדשת את הקבוצה? ומה לאומנים בקיבוץ? נכון שהם פטורים מדאגות כספיות, חופשים ליצור במסגרות מוסכמות. אך האם יכול האומן להשלים יצירה בימים מוסכמים בלבד? ועוד, בשנים האחרונות נוצרה בציבוריות הישראלית תדמית שלילית של הקיבוץ, הגובלת לפעמים בניכור. גרמה לזה קודם כל ההסתגרות של הקיבוץ בתוך עצמו, במטרה לשמור על אורח חייו וערכיו. גם חינוך הילדים בתוך מוסדות פנים קיבוציים עורר לפעמים תגובות שליליות והאשמות של התבדלות והתנשאות. חינוך הנוער הוא בפירוש האתגר עם המציאות הקיבוצית. על בני הנוער מוטלת אחריות רבה, והם חייבים להגשים משימות רבות. את הסיוע והעידוד הם שואבים מחבריהם, מחברת הנוער בה צמחו מאז ימי הגן. אך האין חברת הנוער משמשת גם בידוד
מפני חשיפה לסגנונות חיים אחרים? אני חי בתוך בועה, בעצם בתוך חממה, כך שכאשר אצא החוצה מהקיבוץ, לא ידע איך להשתמש בכסף או לקנות לעצמי מה שאני צריך, ובכלל להסתדר עם העולם האמיתי. 80 שנה לאחר היווסדו, עומד כיום הקיבוץ לפני משבר עמוק. חובות כבדים, שינויים במבנה החברה, אשליות שהתנפצו, וחמור מכל, הנוער בקיבוצים איבד את אמונו בערכים שחונך עליהם. זה מסובך, יש טוב, יש רע, ואני כועסת על זה שהאידיאולוגיה והרעיונות קצת נעלמים מאיתנו, למרות שאנחנו בין הקיבוצים היחידים שעוד מחזיקים קצת, ויותר מכולם. יש שיתוף ויש שוויון ויש נחמד, אבל כבר לא אכפת לאנשים כאן מה קורה בארץ, במדינה, בעולם. יש בעיה עם הבינוניות בקיבוץ. אני חושבת שהקיבוץ נוטה לגדל את בניו שיהיו רכים ועדינים, ושיקחו דברים כמו שהם, בקלות רבה. אם הם לא אוהבים זאת ולא ירצו להמשיך, מה יהיה עם הקיבוץ? אני אומר זאת שוב, אנו צריכים לשנות את הדרך. כיום חיים בקיבוץ שלושה דורות. האבות המייסדים שהגשימו חלום, הדור השני שיזם והוציא לפועל את המהפכה התעשייתית, והצעירים הקוראים תיגר על עקרונות הקיבוץ. איך מגשרים על פער הדורות, ואיך משיבים ביושר על שאלות מציקות? האנשים שבנו את הקיבוץ היו חולמים. הם לא יכלו לדעת מה יהיה בעוד 60 שנה. והדור הצעיר לא אוהב את הקיבוץ כפי שהיה בתחילתו. אני מאמין שצריך לשנות מהר ובגדול. הרצון למרוד איננו נמנע עם תכונותיו של חבר קיבוץ, אך הצורך בשינויים קיים. וכמו בעבר, גם היום עומד הקיבוץ על פרשת דרכים. אלא שהיום הכל דוחק יותר. עם פתיחותה של החברה הסגורה לתרבות ולכלכלה של העולם החיצוני, נערכים מאמצים אינטנסיביים ליצירת מציאויות חדשות. אחת לשבוע נאספים חברי הקיבוץ בחדר האוכל במוצאי שבת לשיחת הקיבוץ. לכל חבר ניתנת ההזדמנות להיפגש, להתווכח, לאשר בקשה של חבר, כמו למשל נסיעה לחוץ לארץ, או לבקש המשך של הלימודים, או להגיש בקשה לרכישת חפץ כלשהו. החברים יודעים שהוויכוח עשוי להיות קשה ולפעמים מכאיב, אך החלטת הרוב סופית. לא תמיד הכל מרוצים, ולעיתים מישהו רואה עצמו פגוע, אך זהו הפורום שבו יכול כל חבר קיבוץ להביע דעתו ולהגן על זכויותיו. והרמת היד של הנוכחים בחדר האוכל מפילה את הפור. הקיבוץ ביטא את רצונו. עתה על החברים להישמע לו. וגם במסורת רבת שנים זו נבעים בקיאים ראשונים. הערוץ הקהילתי של הקיבוץ. אולפנים משוכללים מוקמים כיום בקיבוצים רבים, חברים שלמדו קולנוע מגלים עולם חדש, מידע, בידור, מפגשים אישיים, תיעוד ושימור ההווה שעד מהרה יהיה לעבר. ובמקום ויכוחים בחדר האוכל הקיבוצי, יש עתה דיון משודר מן האולפן לחדר המשפחה. התא המשפחתי נחשב פעם לאלמנט אנטי חברתי בחיי הקהילה. כיום הילדים שווים לבית ההורים ללינת לילה, ומעורבות ההורים בחיי הילדים גדלה. תמר שואלת, האם הוידאו עוסק רק במטרה של התוכנית עצמה, זאת אומרת, מצלם רק לתוכנית, או גם מצלם... כן, בסדר, זה אותו עניין של פרטיות, זה בולשיט. זה לא נכון, זה הרבה פעמים נכון. זה לא נכון, כאילו יש את החלטה שלי, ואני נכון, נכון, אבל בפקטו, מה שקורה... ועתיד הקיבוץ נשען יותר ויותר על גמישותה של החברה להיפתח לעולם שמחוצה לה. דוקטור הלל גורדין הוא חבר קיבוץ, מדען,
והוא רואה בקיבוץ נקודה מרכזית סביב הנעים מעגלים נוספים הקשורים אליה. בעצם אני מארגן את חיי במעגלים מתרחבים, בעלי מרכז משותף, שכותרם גדל ממעגל למעגל. הכוונה לקיבוץ, למשפחה ולארץ. פחות מיקון ויותר מחקר ופיתוח. הקיבוצים יכולים לתרום בפיתוחם של זני צמחים חדשים וניצולם של מקורות המים הדלים של ישראל. חקלאות היא גם מדע העוסק בגידולים בתוך מי ים. לדבר הזה יש פוטנציאל אדיר בתחומי אספקת המזון לאדם ולחי. מה שאנו עושים דומה להסבת דג פרה לתרנגולת. ואכן הניסיונות הוכיחו שהם מוצלחים. הדגים התרבו במכון פי ארבעה, והגיעו לבגרות בפרק זמן קצר יותר מהתהליכים הטבעיים שבאוקיינוס. שוב נחשפת עוצמת היחד. הפעם היחד הוא שילוב חברי הקיבוצים השונים מן האזור לעבודה במפעל משותף, אשר הכנסותיו מאפשרות להם לחיות בקיבוצם, קיבוץ-קיבוץ על פי האידיאולוגיה שלו. פרופסור יואל דמלאך, מדען, חבר קיבוץ, לוחם בעקשנות באדמת הנגב הצריכה, מתוך תקווה להפריח את השממה. למרות שפע המים שאתה רואה מאחור, הנגב הוא מדבר אמיתי, אחד המדבריות הגרועים בעולם. שטחו של מדבר הנגב כמחצית משטחה של מדינת ישראל. לפני 15 שנה, הייתה פתאום הפתעה גדולה. מצאנו כמות גדולה של מי תהום. זה היה עמוק מאוד, עמוק מאוד. מתחת לפני הקרקע של צפון הנגב נתגלה מאגר מים אדיר שמימיו מלאיכים, ואינם ראויים לשתייה ואף לא להשקיה. מאמץ גדול הושקע על ידי קיבוצי צפון הנגב ביסוד חוות ניסיונות. שנים של ניסיונות, כישלונות וניצחונות, הולידו זנים חדשים של גידולים המסתגלים עד למים המלחים ויוצרים פרי עמיד ואף מתוק יותר. השתקת זכו העגבניות בפרס בינלאומי על שתי התכונות הללו. האם יש במחקר הזה משום תקווה לארצות שיש בהן מדבריות שכיחים? אני מקווה שזה יהיה חלום יפה, אבל לאט לאט אנו לומדים כיצד לכבוש את השטחים הירוקים ממרחבי המדבר. זה אתגר גדול, ואני מלא תקווה. ושינויים אחרים המאפיינים את קיבוצי שנות האלפיים. הקיבוצים לומדים לנצל את סביבתם. במקום בו מתאמרים הרים, גואשים מפלים, וחיות המדבר יורדות אל המעיין, פיתחו הקיבוצים תעשיית תיירות. לחופי ים המלח מתפתחת תעשיית תיירות בריאות. ועוד ועוד, התושייה רבה וההתמודדות יולדת פתרונות מקוריים. למרות השאיפה לשינוי, ולהתאמת הוויית הקיבוץ למציאות המשתנה, יש יוצאים מן הכלל. בערבה עדיין פועמים הדים מן העבר. הרצון לחיות ביחד, גאולת קרקע, ודגש על חקלאות ועבודת כפיים.
הצנעה שבלבוש והחלום שבלב. קיבוץ סמר הוא נקודת חן כזו. לחזור לשורשים ולחיות באותה דרך. באותה דרך שניסו לחיות בקומונות לפני 70 שנה. מה שמחזיק אותנו זה בכל זאת האמונה בחיים המשותפים, חיים של קהילה, של שייכות. אבל אם צריך להגיד בכמה מילים, אז באמת להגיד שזה מקום שבו הכל יושב עליכם. זאת אומרת, אתם תצטרכו, תרגישו שאתם אדונים לעצמכם בדברים האלה, ואתם צריכים לקחת אחריות על מה שאתם עושים ועל מה שאתם לא עושים. לילה יורד על הקיבוץ. קיבוצים רבים נמצאים ליד הגבולות ומשמשים חגורת מגן למדינה. גם הלילה, כמו בכל לילה, השער חסום והעמידה על המשמר חייבת להימשך במלוא הערנות. כמעט כמו מאז קום המדינה. השבת באה לקיבוץ, ואל תחושת היחד מתווסף מימד יהודי של התחדשות. רוב הקיבוצים חילונים, אך השיבה לאדמה וטקסי מציאות תקופת התנך כורכים אותם חזק למסורת. הקיבוץ מתמודד תמיד, שב ושוקל רעיונות, אינו שוקט על שמריו, ותמיד פתוח לרוחות חדשות. אך עכשיו, יותר מבכל זמן, הקיבוץ מחפש זהות חדשה, המתאימה את עצמה לזמנים האלה.